יותר מזה, היא דיברה כאן על החושים הרוחניים לפני, על החושים. יש חושים רוחניים, כמו שאמרתי, שגם בפנימיות החומר הגשמי, באופן יחסי לפיזיקה, אין זמן ומקום. חלקיק תת-אטומי משפיע על החלקיק בן זוגו בקצה הגלקסיה. בחומר הפיזי זה לא קורה ככה, זה בגלל הצמצום, זה ענף של הצמצום, זה נמשך משורשים רוחניים. כל דבר בטבע הוא גם בא לרמז על משהו רוחני, אבל אם מסתכלים על החומר הפנימי, אין לו זמן ומקום. אז אם אלקטרון פשוט גשמי לחלוטין, גשמיות זכה יותר, אין לו זמן ומקום. אז מה, לנשמות, אי אפשר שאני אשפיע עליך באהבה, אפילו שאתה בגלקסיה אחרת? אפשר, נכון? אם אלקטרון חומרי לחלוטין עושה את זה, אז מה, אני לא יכול להתקשר לסבתא שלי, זיכרונה לברכה, גם יש פה שיר לילו נשמתה, שנפטרה בתודעה, אני יכול. אז למה אנחנו לא מרגישים את זה ומתקשרים? צדיקים כן, אבל באופן רגיל אנחנו לא. למה לא? כי אנחנו תופסים רק את חמשת החושים הגשמיים, שהם נתונים לחוקי הפיזיקה הקלאסית, שזה זמן ומקום, היעדר חילוף ותמורה. עכשיו, יש חושים ברוחניות, זה נקרא חמשת הבחינות, חמש כוחות של מסך, כמו שיש ראייה, שמיעה, ערכה, טעימה, מישוש, שכחתי משהו, העין שלישית, ספירת הדעת, בגשמיות, ככה יש ברוחניות. אנחנו רואים את אותה מציאות, פחות או יותר, כי אנחנו באותו עולם, באותו הדרגת תודעה, זה בדרגה הגשמית. אבל מבחינה רוחנית, בעולמות הרוחניים, כל אחד בדרגה אחרת, לפי סוג התודעה שלו. לכן אברהם יכל לקפוץ לאש, הוא נקרא אז אברהם, או היה אברהם אז? היה כבר אברהם? אוקיי, אברהם. אברהם יכל לקפוץ לאש, אברהם מלשון מעבר, שרוצה להשיג מעבר לחומר, יכל לקפוץ לאש, ולא להסתרף. למה? כי הוא היה בחוק של עולם עליון. כמו השמש, לדוגמה, היא לא אמורה לבאור מבחינה גשמית. זה לא מדעי, הם מסבירים את זה לפי תורת הקוונטים, קוראים לזה עיקרון הוודאות. כי אלא מספיק מסה להתחיל היתוך גרעיני. איך הם מתרצים את זה? עיקרון הוודאות. מה? חלקיק יכול לעבור את המחסום פוטנציאלי. זאת אומרת, מבחינה פנימית, אני יכול לעבור את הקיר. למה אני יכול לעבור את הקיר? כי אני גשמי. אז אנחנו רואים שהזמן והמקום לא משחק ברוחניות בכלל. זה רק בהדמיה הגשמית, במטריקס פועל עלינו, וזה טוב מאוד שזה פועל עלינו. יש לזה תפקיד. נדבר בהמשך. לכן, אם התכונות שלנו שוות, אני אוהב מה שאתה אוהב, אני חושב מה שאתה חושב, אנחנו באותו עולם, אני יכול גם בלי אייפון להתקשר אליך, למשה רבנו היה אינטרנט ראשון, אגב, לא סטיב ג'ובס או ביל גייטס או לצבא. אגב, נספר סיפור קצת שנהיה בגשמיות.